אנחנו הולכים ליצור שבלונה בארבעה גוונים, 4 שכבות. מאוד פשוט כשזה מופרד. זה במקרה הזה שבלונה קטנה של מכבי חיפה. כדי לעבוד עם שבלונות שכבות אנחנו לוקחים עיפרון, ורק בשכבה הראשונה אנחנו מסמנים בעדינות את המיקום של 4 הריבועים האלה, שאחר כך נוכל למחוק אותם. אנחנו לוקחים צבע, במקרה הזה צבע לבן ששייך לסדרת הסופר קריל או הנירו קריל. צבעי הבית שאנחנו צובעים איתם הוא אטום יותר מצבע האקריליק הלבן שיש בו קצת שקיפות, ולכן בלבן אני מעדיפה להשתמש עם הצבע הזה. בצבעים האחרים אפשר לעבוד עם אקריליק. אני מערבבת ביניהם. אני עוצרת, אני חולפת על פני השבלונה ויוצרת שכבה לבנה. אנחנו עובדים בלי מים, הרולר יבש, רולר ספוג יבש, הצבע יבש כי ספגנו אותו על משטח, ואז אנחנו מקבלים במהירות מאוד גדולה שכבה יבשה ונוחה להמשך עבודה. הנה, זה כבר כמעט יבש. אני עושה את הדבר הזה, והשכבה הזאת מוכנה, השוליים שלה נקיים ויפים, והצבע אטום ויפה. אפשר לעבוד עם מייבש, אבל לא קרוב לשבלונה כדי שהיא לא תאבד את צורתה. אז אפשר להוריד את זה, אם סיימתי עם זה, כפי שאתם רואים, ואז אני יכולה לקחת מייבש ולעבוד איתו. לאחר שיש לנו את השכבה הראשונה הזאת, אנחנו מחפשים את הריבועים שסימנו, אנחנו פשוט מניחים עליהם לקחתי כאן צבע אקריליק ירוק, סכין חד פעמית או סכין ציור כזאת שאני עובדת, אני משטיחה את זה כדי שלא כל הגוש יצמד למקום אחד ברולר. אני מוציאה אפילו יותר צבע, אני רוצה שכל הרולר יהיה עם צבע. יבש, אבל ספוג היטב. כשאני רואה שזה יבש ככה, אני חולפת על פני השבלונה. נותנת לזה רגע, הוספתי קצת צבע, הנה אני חולפת על פני זה פעם שנייה. הכוכבים, כוכבי הזהב נמצאים לי בשכבה הזאת גם. כיוון שצבע זהב הוא צבע קצת שקוף, אם אני רוצה אותו אטום ממש ולא רוצה לעשות הרבה שכבות של שקוף, אני לוקחת צבע חרדל. זה אמור גם לגבי כסף עם אפור וגם לגבי זהב עם צבע חרדלי דומה לו, ואני חולפת על פני זה, אני נותנת שכבה. אנחנו מדברים במיוחד כשיש לנו שכבה ירוקה כל כך עזה. אני גם יכולה להשאיר את הכוכבים בחרדל, הם נראים מצוין, ואני גם יכולה לעבור עליהם עם זהב אם אני רוצה. אני חושבת שאני יכולה להשאיר אותם ככה. אולי בסוף אני אחזור לזה ואני אעבור בזהב. אני מסירה את השכבה הזאת ועוברת לשכבה הבאה. זו השכבה של הטקסטים. אני מניחה אותם צבע הלבן שעבדתי איתו קודם.
דואגת שלא יהיה לי יותר מדי צבע. מסירה פשוט על משטח אחר או על נייר ניגוב, וחולפת על פני הטקסטים. זאת שבלונה מאוד קטנה, אז יש בה אלמנטים שאולי לא יוצאים כל כך. אבל בשבלונה גדולה אנחנו מקבלים את כל האלמנטים כמו שצריך. במקרה זה אפשר להשלים עם מכחול נקודות או משהו שלא ממש כל שתי נקודות קטנות ולבנות, ולא נותר לנו אלא לעשות, הנה זה ממש יבש למגע, אני לא צריכה להתעסק עם זה בכלל בזמן אמת, ולא נותר לנו אלא להלביש את השכבה האחרונה ולשים את השחור. שמתי צבע שחור, הספקתי אותו יפה ברולר היבש, ואני פשוט חולפת על פני הסמל של מכבי חיפה. בואו נראה את התוצאה. והנה מכבי חיפה יפה ומושלמת ומנצחת.